Muy buenas tardes, excelencias, señoras. אני החלטתי להגיש את התפטרותי, וכפי שמתחייב מהחוק, סעיף 23א, הגשתי אותה בכתב היום לנשיא המדינה, משה קצב, לאחר שדיווחתי על הכוונה הזאת לכנסת. ראש הממשלה הודיע לי על התפטרותו בהתאם לסעיף 23. לראשונה במסגרת החוק החדש לבחירה ישירה שראש ממשלה מתפטר ראש ממשלה. Oui, moi, ouais. Ça, c'est évident.